שלום לכם צופים יקרים. אתם יודעים, האדם בדרך כלל מטבעו נוטה לזכור דברים שליליים שקרו לו. האדם מטבעו נוטה לזכור אנשים שהזיקו לו, ציירו אותו או פגעו בו. הרבה פעמים האדם שוכח אנשים שעזרו לו. נוטה האדם לשכוח אנשים שהטיבו איתו, מצבים שהתרחשו לטובתו של האדם. יוסף הצדיק נמצא בבית הסוהר כל כך הרבה שנים. מה עושה יוסף הצדיק בבית הסוהר? הוא מחזק את האסירים שם באמונה, הוא מחזק אותם בתקווה, הוא נוסך בהם עוצמות ותעצומות נפש. בין היתר הוא גם פותר חלומות. אחד האנשים הבכירים שהיו שם, הלא הוא שר המשקים של הממלכה המצרית. יוסף הצדיק פותר לו חלום שמאוד מאוד הטריד אותו. ופתרון חלומו של יוסף הצדיק הולך ומתממש. ואז מה קורה? אותו שר משקים שהיה אסיר, חוזר לארמון המלוכה, הוא מקבל תפקיד בכיר בממלכה, והוא פוגש את הבוס הגדול, את מלך מצרים, מוטרד מאוד מחלום. ואז הוא אומר לו, אדוני המלך, יש איזשהו בחורצ'יק עברי, יש איזה נער עברי, כלשון הפסוק, שפתר לי חלום, ותדע לך, מה שהוא פתר ככה היה. אולי תקרא לו. מלך מצרים לוקח את הדבר הלכה למעשה ומזעיק אותו, מזמין אותו, וכל השאר היסטוריה. יוסף הצדיק פותר לו את החלום, וממש זה מה שקורה. אבל פה חז"ל עוצרים ואומרים, תשימו לב, איך מגדיר אותו שר משקים את יוסף הצדיק? נער עברי, הוא מדבר עליו בזלזול. למה? הוא מתכחש להטבה שהטיב איתו יוסף הצדיק. אומרים רבותינו, כך דרכם של אנשים לא חיוביים. הם מתכחשים לתודה, הם מתכחשים לטובה. הם מזלזלים, הם בזים. זאת אומרת, התפיסה של אדם, מה, הוא עזר לי במשהו? אני הסתדרתי גם בלעדיו. מה הוא כבר רואי לי? מה הוא כבר עזר לי? אדם גדול זה אדם שיודע לזכור את הדברים הטובים. אדם גדול זה אדם שיודע להעריך אנשים שעזרו לו וסייעו לו. מידת הכרת הטוב היא היכולת של האדם להיות מכיר בתודה של טובה שעשו לו. מה זה אדם בעל הכרה? אדם לא עלינו איבד את ההכרה. זה אדם שכעת היכולת שלו להיות מודע למציאות או לא מודע למציאות. זה בדיוק ההבדל בין אדם בעל הכרה או אדם שחלילה איבד את ההכרה. אדם שיש לו הכרת הטוב זה אדם שיש לו מודעות חיובית כלפי בני האדם, כלפי המצבים, כלפי המאורעות שעזרו לו, שהטיבו איתו. היכולת שלנו להודות, היכולת של האדם לשבח, היכולת של האדם להתבונן במצבים, באנשים, בתרחישים הטובים, היא יכולת שמפתחת באדם עוצמות, כוחות נפש אדירים ומעל הכל שמחה. מחקרים מוכיחים שאנשים שיודעים להכיר תודה וטובה לאחרים הם אנשים הרבה יותר אופטימיים, אנשים הרבה יותר שמחים, עם הרבה מאוד תעצמות וכוחות נפש. ככל שאנחנו בבית מחנכים בנועם ובשמחה לאהבה של יסוד התודה, לאהבה של יסוד הכרת הטוב, אנחנו מפתחים תעצומות נפש. ככל שבני הזוג יודעים להכיר תודה אחד לשני, ככל שבני הזוג יודעים לשמש כדוגמה, דוגמה חיה למילה תודה, לתפיסה המודעת הזו, לא להתכחש, לא לקבל דברים כמובנים אליהם, כך גם אנחנו מפתחים את התפיסה הכרתית שלנו כלפי ריבונו של עולם. אנחנו מקבלים חווייתיות, מקבלים חיות ומקבלים עוצמה גם בקיומן של המצוות. שנזכה להכיר תודה ולהכיר טובה, אמן ואמן.